היה איזה ילד קטן שהיה גר בעיירה סלוצק. קראו לו יוסלה. זה יוסלה הזה היה בחורצ'יק, מה זה שובב? מה זה ברדקיסט? אין חתול שלא הרגיש את האבן שלו. אין דבר כזה, אין ירקן שהוא לא הפך לו את כל החנות. אין מאפייה שהוא לא היה מפלח להם איזה לחמניה ושוקו על הבוקר. אין דבר כזה. יוסלה היה טרוריסט. איזה בלגן הוא היה עושה. יום אחד, הוא שומע צעקות. איה, אה. הוא לא מבין מה זה. הוא עולה על איזה עץ, מסתכל, והוא קולט אבא שנותן מכות לילד שלו. והוא אומר לו, תיזהר ותשמר. אתה לא תהיה כמו יוסלה הפושע. אתה לא תהיה כמו יוסלה הפושטק. הוא שומע ככה, פושטק, פושע. בוא נה, אני כולה בן 12, היה גנוב. מה זה? ככה כבר הדביקו עליי תווית? הוא ירד מהעץ, התחיל לפקוט. אמר, ריבונו של עולם, מה עשיתי? פה לחמניה, שם שוקו, פה חתולה, כמה חלזונות שפירקתי, אבל כאילו, לא יותר מזה, פושע, פושטק. הוא נכנס לכזאת עצבות, לכזה צער. הוא הבין שהוא נמצא במקום לא פשוט, והוא החליט, אני עושה שינוי בחיים. הוא מגיע לאבא שלו, הוא דופק על השולחן, אומר לו, אבא, עוד לא בר מצווה ילד. אומר לו, אבא, אני נוסע לישיבה. אומר לו, איזה ישיבה? אתה נוסע לישיבה? תגיד לי, אין לך בדיחה יותר מצחיקה? איזה ישיבה? על מה אתה מדבר? אמר לו, אבא, אני החלטתי, אני נוסע לישיבה של רב חיים מוולוז'ין, תלמידו של הגאון מווילנה. אמר לו, מה? אתה הולך לישיבה של רב חיים מוולוז'ין? הוא אומר לו, כולם שם עריות, נמרים, תגיד לי, אתה רציני, אתה לא יודע אלף בית. מה אתה מבלבל את המוח? אמר לו, אבא, אני החלטתי. אתה רוצה לתת לי כסף לנסיעות, או שאני אקבץ נדבות? אמר לו, רגע, אני חייב לקרוא לאמא. שושי! בואי, בואי. תראי את הבן שלך. קליק, הוא רוצה להיכנס לישיבה של רב חיים וולוז'ין. אמר לו, אם הוא רוצה, תפדה לי עיוני. תן לו. אמרו, גם ככה הוא לא יחזיק מעמד. יראה שהנסיעה ארוכה, יחזור חזרה. נתנו לו כסף נסיעות. 3 ימים, חבר'ה. הוא מבלה בדרכים, הוא מגיע לישיבה של רב חיים וולוז'ין. איך שהוא נכנס לישיבה, איפה הרב? אמרו לו, מה זה איפה הרב? הרב לומד. מי אתה? אני צריך את הרב. אתה צוציק, אתה ילד, מה אתה צריך מהרב? אני רוצה לדבר עם הרב. אמרו לו, טוב. הלכו לרב, אמרו לו, כבוד הרב, שפה איזה ילד רוצה לדבר עם הרב, שייך? כן, תכניסו אותו אליי. הוא נכנס הילד, אומר לו, כן, מתוקי, מה אתה צריך? אתה מחפש את אמא? אתה מחפש את אבא? מה אתה צריך? אמר לו, כבוד הרב, אני רוצה לשבת ללמוד תורה. אני רוצה שתקבל אותי לישיבה שלך. אמר לו, אופה, מה אתה אומר? אתה יודע, זה ישיבה פה של חבר'ה... אלוהים! אמר לו, אני רוצה להיכנס לישיבה של הרב. אמר לו, טוב, בוא נראה איזה רמה אתה, מה למדת עד היום? אמר לו, כבוד הרב, עד לפני 3 ימים, אני הייתי יוסלה הפושטק. של העיר סלוצק. שמעת? זה עד לפני 3 ימים. לא יודע, לא הלכה, לא גמרא, לא משנה, גם לא יודע לקרוא. לא חומש, שום דבר! אתה מקבל אותי? הרב הסתכל בעיניים של יוסלה, הוא קלט, בונה, תשמע, יש פה איזה בחורצ'יק, חדור מטרה, הוא הולך להיות משהו גדול. אמר לו, כן, אין בעיה. קרא מיד לזה שאחראי על החדרים, רבי אהרון, בוא לפה בבקשה. תעשה לי טובה, תדאג לו לאיזה חדר טוב. הוא אומר לו, אני רוצה את החדר הכי טוב. יש לו בקשות. אמר לו, אין בעיה, אתה תקבל נוף לשכנים, אנחנו נדאג לך כמו שצריך. אמר לו, 2 מזרונים. אמר לו, אין בעיה, עוד רגע ניתן לך לשון על קרש, הגנוב. אתה חושב פה, באת לפה להתפנק? לקח אותו לחדר, הראה לו את המקום שלו. יאללה, מה עושים? מה זה מה עושים? לומדים תורה. הם מכניסים אותו, וזה רבי אהרון קיבל הוראה מפורשת מהרב. אתה יושב מלמד אותו לקרוא לאט לאט, חומש, משנה, מההתחלה. וככה, וזה יוסלה, פלא פלאות, התחיל לעלות ולעלות ולעלות, והוא קופץ. כל 2 שבועות כמו שנה, בום, טרח, עולה ועולה ונהיה כמעיין המתגבר. אחרי 3 שנים סיים חצי מהש"ס. משהו מטורף, סייעתא דשמיא לא רגילה. ואז הוא מקבל מכתב.
יוסלה מקבל מכתב, הוא קורא את המכתב, אמא שלו. היא אומרת לו, יוסלה, איפה אתה כבר? 3 שנים לא רואים ממך, לא רואים אותך, לא שומעים ממך. אתה בישיבה, המצב כאן בעיירה לא פשוט, לאבא נשרף החנות, אנחנו צריכים את העזרה שלך, תחזור מיד לבית. הוא מסתכל על המכתב, לא יודע מה לעשות, הולך לרב. מראה לרב חיים מוולוז'ין את המכתב, רב חיים נאנח, אומר לו, טוב, זה בעיה. אמר לו, מה אתה רוצה לעשות, יוסלה? אמר לו, כבוד הרב, אני באתי לכאן לשאול את הרב, מה שהרב יגיד לי אני עושה? אמר לו, אין בעיה. הוא הוציא איזה חבילה של שטרות שהייתה לו, אמר לו, קח את זה, תשלח להורים שלך, ואתה תשב תלמד. תעזור להם מה שצריך, ותשב תלמד. יוסלה, טוב, ממשיך ללמוד. צריך להבין שרב חיים מוולוז'ין היה בעל רוח הקודש. היום, אם תשאל אותי את ההלכה היבשה עם אבא או אמא צריכים אותך, ההלכה הפשוטה ודאי שאתה חייב ללכת. אבל רב חיים, הוא היה מעל ההלכה הפשוטה. הוא הבין דברים שאנחנו לא מבינים. יש היום גם כן גדולים בודדים בדור הזה, שגם הם יכולים להגיע לשם, להבנה הזאת. אבל כמובן שצריך אדם לדעת איזה רב לבחור. ככה רב חיים מוולוז'ין אמר לו, תשב תלמד. אחרי 2 שנים, מכתב. עכשיו צריך להעיר, הוא יוסלה הזה, כל הזמן תבינו, הוא מהמתמידים הכי גדולים שיש. הייתה נבחרת של ישיבת וולוז'ין, וזה היה חלק מהנבחרת. זה אפילו לא 11. זה כמו 5 על 5, כמו כדורסל. 5 מהנבחרת. הוא היה חלק מהחמישה האלו. זה יוסלה. צריכים לבוא לתפוס אותו, להעיר, אין, הוא כל היום לומד תורה. יוסלה, יש מכתב. מי אמא שלך? הוא מסתכל במכתב, ואמא שלו כותבת, יוסלה, המצב כאן קשה מאוד. אבא שלך חולה, הוא בצער. אתה חייב לחזור לבית. יוסלה קולט את המכתב, הולך לרב. בא לרב, אומר לו, רבנו, תסתכל את המכתב. רב חיים קורא את המכתב, מוריד דמעה. הוא שואל את יוסלה, מה אתה רוצה לעשות? אומר לו, רב חיים, אני אין לי שום דעה, אין לי שום צד, אין לי שום עניין. אני שואל את הרב, מה הרב אומר? אמר לו, אם אתה שואל אותי, הוא הוציא לו חבילה קצת יותר גדולה מהחבילה הקודמת. אמר לו, תשלח את זה לאמא, תשלח את זה לאבא, ואתה תשב תלמד תורה. אין שום בעיה. יוסלה ממשיך ללמוד תורה. אחרי 2 שנים, עוד מכתב. יוסלה כבר. הארי שבחבורה, אין לי מי לדבר. זה מספר אחת בישיבת וולוז'ין. אין לי מי לדבר. קודש קודשים, ענק שבענקים, הפטיש החזק, העמוד הימיני. מי יכול לדבר איתו? ברטט ובזיע ניגשים אליו. רבי יוסלה, יש לך מכתב מאמא. הוא מסתכל במכתב, הוא פותח אותו, והוא רואה שאמא שלו כותבת לו, ברוך דיין האמת, אבא שלו נפטר. הוא קורא את המכתב, הוא מיד קורא את החולצה, כמו שההלכה אומרת. הוא יושב על הרצפה ומתחיל לבכות. הוא בוכה. כל החברים, התלמידי חכמים, ניגשים אליו, יוסלה, מה קרה, יוסלה? מה היה הסיפור? הוא מראה להם את המכתב. הם עוזרים לו ללכת לראש ישיבה, לרב חיים מוולוז'ין. מראים לו את המכתב. הרב קורא את המכתב ומתחיל לבכות. הוא בוכה ובוכה. ואז שואל אותו, יוסלה, מה לעשות, כבוד הרב? אומר לו, מה אתה רוצה לעשות? אמר לו, כבוד הרב, אני איתך בכל הכוח. מה שאתה אומר לי אני עושה. אמר לו, אם זה ככה, הוא הוציא לו את החבילה שהייתה בפעם הראשונה, הוא המשיך עם החבילה של הפעם השנייה והוסיף לפעם השלישית עוד חבילה נוספת. אמר לו, תשלח את זה לאמא לעזרה, ואתה תשב 7 כאן בישיבה, ועוד 7 ימים תחזור ללמוד כרגיל. יוסלה, בדיוק מה שהרב אמר לו, זה מה שהוא עשה. עברו עוד 3 שנים, ומגיעים שלוחה, כמה גבירים חשובים, מאיזו עיירה? סלוצק, העיירה שבה הוא גדל. הם מגיעים לרב חיים מוולוז'ין, להגיד לו רב העיירה, נפטר מן העולם, ברוך השם, בגיל מבוגר, ועכשיו מחפשים רב. אז באו לרב חיים מוולוז'ין, יודעים שכאן נמצאים תלמידי חכמים הכי גדולים בכל הכדור כולו, ורוצים מהרב שישלח לנו איזה רב עיר.
אמר להם הרב, אין בעיה, יש לי מישהו מתאים בשבילכם, בול לעיר שלכם. רב, תלמיד חכם גדול מאוד, צעיר, פעיל, בעל מרץ, הוא יהפוך לכם את כל העיר. אמרו לו, מצוין. הוא קורא לרב אהרון, אמרו לו, רב אהרון, תעשה לי טובה, לך תקרא לרב הגדול, הרב יוסלה, תקרא לו, תגיד לו שאני קורא לו. רב אהרון ניגש אליו ברטט ובזיעה, רב יוסלה, ראש ישיבה, רב חיים קורא לך. רב חיים, סוגר את הספר, נגמר, עומד דום. מה השאלה בכלל? רץ אליו למשרד. איך שיוסלה, הרב יוסלה נכנס, רב חיים מבולוז'ין עומד. קם, הם קולטים, יואו, רב חיים עומד לו, מי זה? מי זה? הם קמים גם כן על החגליים שלהם. נראה צעיר, אבל אם הרב עומד, מה אנחנו נאמר? הרב מתיישב, ואז אומר לו, הרב יוסלה, אלה באו מהעירה של סלוצק. הם מחפשים רב עיר. אני אמרתי להם שאין אחד שמתאים יותר ממך. מה אתה אומר? אמר לו, הרב, אני מאז שהגעתי לכאן סיכמתי איתך שאני לא אומר כלום. הרב אומר, אם הרב רוצה שאני אלך, אני אלך. אם הרב רוצה שאני אשאר, אני אשאר. מה שהרב אומר, אני עושה. אמר להם, זכיתם. קיבלתם את הרב הכי גדול שיכלתי להביא לכם. אבל אני רוצה לשאול אתכם שאלה. תגידו, אתם זוכרים שלפני כמה שנים היה לכם איזה ילד שקראו לו יוסלה הפושטק? אתם זוכרים אותו? יוסלה הפושע? אמרו לו, רבנו, מה זה זוכרים אותו? מה זה זוכרים אותו? עד היום יש כמה חתולים בשיקום, פנימית בית. על מה אתה מדבר? זוכרים אותו? על מה אתה מדבר? זוכרים אותו? מה, השתבח שמולד, רק תעשה לי טוב, אל תזכיר את השם שלו, שלא, איך אומרים, בטעות יחזור. השתבח שמולד כבר למעלה מ-10 שנים, יש לנו שקט, ברוך השם, לא ראינו ולא רוצים לראות. ברוך השם, העיירה חזרה לשפיות מאז שהוא נעלם מהאזור. אמר להם, יופי, אז אני רוצה להגיד לכם, להודיע לכם חגיגית, שהוא הולך לחזור לאזור. תכירו את הרב יוסלה. הם שמעו את זה, יואו! הרב יוסלה, אתה הרב יוסלה. אז בקשר לחתולים, זה לא בדיוק מדויק. אמר להם, אל תדאגו, כל מה שצריך לשקם ולהחזיר, אנחנו נחזיר בעזרת השם. הכל נחזיר, הכל נחזיר. רב חיים מוולוז'ין שלח אותם, ותפס את הרב יוסלה, ואמר לו, הרב יוסלה הצדיק, אתה הולך לעזוב את הישיבה, אתה הולך לחזור, לעיר מגוריך, לעיר שבו נולדת. אבל אני רוצה לפני כן לספר לך קצת מה היה כאן במשך השנים האלו. אמר לו, אני שומע, כבוד הרב. אמר לו, תראה, כשאתה נכנסת לישיבה, אני ראיתי את הברק בעיניים שלך, ראיתי את הרצון שלך, ואני הבנתי ישר שאתה הולך להיות תלמיד חכם גדול. רק מה? זה לא יהיה קל. והבנתי שיצר רע, הוא יילחם עליך. עד היום היית בידיים שלו, עד היום היית החבר הכי טוב שלו. ואתה יודע מה קרה? הוא באמת לא ויתר עליך. הוא שלח לך כל מיני מכתבים בשם אמא שלך. כל מיני מכתבים כאלו שנשרף החנות של אבא שלך. ואני אחדש לך חידוש, לא רק החנות של אבא שלך נשרפה. בכל העיירה הזאת נשרפו כמה חנויות שהכל היה מוכן לעשות יצר הרע רק בשביל שאתה תפסיק ללמוד תורה. שמעת? ואם היית בוחר ללכת, אני לא הייתי עוצר אותך. אבל אתה בחרת להקשיב לי. ולכן אני אמרתי לך, תשב ללמוד, כי הבנתי שהכל זה מעשה שטן. הכל זה מעשה שטן, ככה ראיתי. ולכן יצר הרע לא סיים בזה, ושלח לך אחר כך עוד מכתב, שאבא שלך חולה, ואבא שלך היה צריך להיות חולה גם ככה. גם ככה אבא שלך היה צריך להיות חולה. אלא מה? יצר הרע גלגל את זה להראות לך כאילו אתה קשור בזה שהוא חולה. וגם הפטירה שלו הייתה צריכה להיות. וכשאני בכיתי, אני בכיתי על זה שכמה יצר הרע מנסה למשוך אותך ולתפוס אותך. על זאת הייתה הבחייה שלי. אני בכיתי לראות, פחדתי שאתה לא תעמוד בניסיון הזה. אבל ברוך השם, אתה עמדת בניסיון הזה, ותראה, עכשיו אתה חוזר לעיר שלך, אבל לא בתור יוסלה הפושע, לא בתור יוסלה הפושטק, אלא בתור הרב יוסלה. וזה ההבדל. אבל תשימו לב, שכל אחד יש לו את הניסיון שלו.
מתי יצר הרע מוכן להתאבד על הבן אדם? אתם יודעים מתי? כשאדם הולך ללמוד תורה. כשאדם הולך ללמוד תורה, תשימו לב, אדם קובע שיעור תורה, אומר לעצמו, רס בן עין הקנים מגיע כל שבוע לשיעור. זהו, קביעות. איתים לתורה! מה קורה? יצר הרע יושב בשקט? לא, יעשה לך את משחק העונה, יעשה לך ביום של השיעור. מה קרה? ישראל פתאום יגיעו למונדיאל ביום של השיעור. למחרת הם כבר יעופו. אתה מבין מה זה? למה? כי יצר הרע ייתן לך את הכל. פתאום תראה מה זה, חתונות. עד היום אף אחד לא מזמין אותו לחתונות. פתאום צ'אצ'ו מוזמן לכל חתונה בעיר. ומתי החתונה? דווקא ביום של השיעור תורה. אבל אדם צריך להיות חזק, אדם צריך להיות חזק להבין מה זה עיתים לתורה. מה זה עיתים לתורה להיות חזק? ולדעת, כמו שהרמב״ם כותב, שלכל אחד יש זכות בחירה. הוא יכול להיות משה רבנו, או חלילה ירובעם בן נבט. כל אחד יש לו זכות בחירה, אתה תבחר מה להיות.